זה בשפה הרוסית. נכון. בכוונה אישית. זה שיר נחמד על גשם אוקיי. ועל מצב רוח. אם למישהו גשם יכול לעשות מצב רוח לא כל כך טוב, לנו זה תמיד עושה טוב על הנשמה. אוקיי, נתחיל. אוקיי, כן, אז אצלנו היום ט"ז בתמוז. כן, 17. ט"ז זה 16. לא, סליחה, 16. 16. 17 בתמוז זה 17 בתמוז זה צום, אבל הצום נדחה ביום ראשון. כן. ואז תתחיל תקופה של בין המצרים. בין המצרים, כן. ואנחנו לא נפתח מוזיקה. כן. באותם הימים עד לתשעה באב, עד לעשרה באב. כן. אוקיי, אז אלה ימים קשים. 17 בתמוז בכל הזמנים ימים קשים. לא פשוטים. כן, אבל אני רוצה לדבר על פרשת השבוע. אוקיי. כדרכנו בקודש. כן, פרשת השבוע כדי להבין מה מתרחש. מה מתרחש סביבנו, מה מתרחש בשבוע הזאת. שבוע הזה. זה. ופרשת השבוע שלנו זה בלק. ובלק הזמין בלק הוא היה אויב של ישראל, והוא הזמין קוסם, גם נביא של כל האומות, בלעם, כדי לקלל את ישראל. כן, הזמין. כן, והם חיפשו אפשרויות ופתרונות איך למחוק את ישראל מן העולם. ולמה אנחנו יודעים את זה? למה אנחנו יודעים שגויים הם מתחברים ביחד כדי, ורוכשים מזימות נגד עם ישראל? כי התורה, השם אמר למשה, תכתוב מה שקרה. מה הגויים האלה זוממים לעשות לכם. ומשה כותב, והוא רואה שבלק מלך מואב הזמין את בלעם, משה אפילו לא ידע את זה. וכשבלעם הלך ניסה לקלל ובירך, משה לא ידע את זה, לפני שהשם גילה לו. ולמה הפרשה הזאת כתובה בתורה? כדי שאנחנו נדע שישנם גויים שתמיד זוממים לעשות רע לעם ישראל. כן, ומה הסיבה? מה הסיבה? מה כל כך מפריע להם? ישראל מדינה כל כך קטנה. עם יהודי הוא לא העם הכי גדול בעולם, ככה בלשון המעטה. אז מה כל כך מפריע לעולם? עצם קיומנו והתנהלותנו, נגיד כך. זה תמיד פלא. כן, פלא בעיני יהודים ופלא בעיני הגויים. כן. ובלעם הוא היה החשוב ביותר בין האומות. והחכם ביותר בין האומות, וגם נביא אמיתי, נביא השם. ואיך הוא היה מתנהג? הוא הלך לקלל את העם, לקלל, נביא השם. וזה מראה על זה שגויים מפרידים בין מוסר ובין השגות רוחניות. הוא יכול להגיע להשגות רוחניות גדולות מאוד. מאוד גבוהות. יחד עם זאת, מבחינה מוסרית, להתנהג בצורה מאוד מאוד לא מקובלת. כן. ואני שמעתי סיפור, שבחורה אחת הייתה באשרם בהודו. כמובן בחורה יהודייה ישראלית, והיא הגיעה בחזרה הביתה לבקר את אבא ואת אמא לזמן קצר. ואח שלה חזר בתשובה ואמר לה, בואי תקשיבי להרצאה אחת בקשר ליהדות.
את יודעת כל מיני דברים שקורים באשרם, את תדעי מה שיש ביהדות. והיא הסכימה, והלכה איתו, והמרצה לא היה, והיה מרצה אחר, שהרצה על ההלכות, על המציאה, דברים כאלה משעממים, מה שנקרא. מאוד מאוד. כן? והדבר היחידי שהיא זכרה, שאם בן אדם מוצא מציאה, הוא חייב להכריז. כן. לפי ההלכה הוא חייב להכריז שהנה נמצא דבר, אולי יימצא זה שיפדו. כן, ואחרי כמה ימים היא חוזרת לאשרם, והיא הולכת עם הגורו, עם התלמידים, והגורו הולך לפניהם, ופתאום הוא רואה ארנק על הדרך. הוא לוקח ארנק, יש שם המון רופיות, המון דולרים, שם אותו בכיס. הוא אומר, כבודו שם את הארנק בכיס. הוא אמר, זה קרמה. זה קרמה שמישהו איבד את הכסף, והקרמה שאני מצאתי. ואז היה לה מגעיל, היא לא יכלה להסתכל על הגורו, חזרה הביתה וחזרה ליהדות. נו, ברוך השם. כן, אז השם אמר לבלעם לא פעם ולא פעמיים, אל תלך לקלל את העם הזה כי ברוך הוא, ומי שמברך ברוך ומקללך האור, יהיה מקולל. והכלל הזה הוא תמיד קיים בין יחס לעם ישראל ואומות העולם. מי שמברך את עם ישראל, כן, מי שמברך את עם ישראל ותומך בו ועוזר לו, הוא מתברך בעצמו. הוא מתברך. ואנחנו רואים את העובדות, אנחנו רואים בשטח. כשיהודים חיו בקרב עמים מסוימים, העמים האלה פרחו. הם חיו בשפע כלכלי, בשפע מכל הבחינות. וכשגורשו היהודים, נפלו אימפריות, פשוט נפלו והתרסקו. אנחנו רואים מה קורה בברית המועצות. וכל הארצות שהיו... זה שפוטין היום מוכן לקבל בזרועות פתוחות את כל היהודים שירצו לחזור למולדת so called. ואנחנו רואים מה קורה בסיני. זרקו אותנו. אותי זרקו מסיני. גם אותך. ועכשיו במקום עיר פורחת ימית, יש עיר שייך זועית, שרוצחים שם מוסלמים אחד את השני ברמדאן, שאסור להם להילחם לפי החוקים שלהם ברמדאן. אבל מי שם דברים כאלה הקטנות. ובסופו של דבר כשבלעם ניסה לקלל ולא הצליח, אז הוא נתן עצה, הוא בירך. בירך במקום לקלל. כן, אבל הוא נתן עצה מאוד גרועה, שמראה על השפל הרוחני של חכמי אומות העולם. אז הוא אמר, תשלחו זונות למחנה ישראל. שיפתו אותם. כי זה מה שמתועב ביותר בעיני השם. הזנות ועבודת אלילים. כן, כי זה אחד הולך עם השני. כן, ומה שקורה עכשיו באמריקה, בכל העולם, וזה מגיע גם לישראל, זה... לצערנו. כן, כן. זה... איך קוראים בעברית אפילו, אני לא יודע. מה? הזנות הזאת היא הנוכחית, לסביות והומואים וכו'. כן, אוריינטציה. כן, וכשבית משפט הגבוה לצדק, בית משפט הגבוה לצדק זה מדינת חסות של אמריקה, במדינה קטנטונת של מזרח התיכון. באמריקה זה נקרא בית משפט העליון. כן. בית משפט העליון קבע שהנישואים בין בני זוג מאותו המין מוכרים בחוק. כן. החוק הכיר בנישואים מסוג כזה. כן, שזה נישואים
אני לא יודע אם קראת את המאמר, אבל צה"ל כבר מכיר את הנישואים האלה. ואם חייל אחד אומר שבן זוג שלי לא מרגיש טוב, אז נותנים לו שחרור. השם ישמור. כן, וגם... השם ישמור. וגם בית דין גבוה לצדק, הוא גם כן מקבל את המשפחות כאלה, נישואים כאלה אם באו מחוץ לארץ. מכיר, כן. אז בגלל שיש לנו חוק כזה באמריקה, אז ישנם אנשים שרוצים לנצל אותו עד לתומו. למשל, ראש הממשלה של זימבבואה. יש מדינה קטנה כזאת באפריקה. הוא הציע נישואים לברק אובמה. באופן רשמי. הוא אמר, עד שלא היה חוק באמריקה, לא יכולתי לעשות דבר כזה. כי זה היה נגד החוק, זה היה עלבון של הנשיא. אבל עכשיו, כשיש חוק, אני יכול להציע לנשיא נישואים איתי. אני חושב שהיא כלה מצוינת. כלה יפה, ספורטיבית, עשירה, חכמה, יודעת לדבר עברית, היא תהיה ממש כוכבת בגרעין שלי. זימבבואה. למי? לזימבבואה למי? לברק אובמה. לברק אובמה. ומה הקשר עברית? הקשר, אין שום קשר. אין שום קשר. אז אתה אמרת עכשיו שהכלה יודעת לדבר עברית. לא, הכלה יודעת לדבר אנגלית. אנגלית. בלבלת אותי. כן. אז שאלו אותו, אתה הורס את המשפחה, ומה עם אשתו מישל? הוא אמר, מישל גם כן, היא כלה מצוינת, היו הרבה לסביות. שגם היא, השם ישמור, אתה יודע להפליג בדמיון בדברים כאלה. תראה, אני מבינה, א', מבחינת תורה, קשרים כאלה זה תועבה. קשרים כאלה, מדוע? כי קשר כזה לא מביא להמשכיות של החיים. קשר כזה הוא מנוגד למצווה, פרו ורבו ומלאו את הארץ. זאת אומרת, החיים נוצרו על כדור הארץ הזה כדי להימשך, לא כדי להיפסק. עכשיו, והתופעה הזאת שהיא קיבלה גושפנקה של משהו מאוד מאוד רחב ודמוקרטי, אני הייתי אומרת דמונוקרטי, היא הפכה להיות סמל של חופש, של ביטוי לחופש הזה. עכשיו, אין לי שום דבר נגד זכות הבחירה של כל בן אדם, כי זכות בחירה זה דבר קדוש ומוכר בתורה כזכות שנתן לנו הקדוש ברוך הוא לכל בן אדם לבחור את מה שטוב לו. רק צריך להוסיף שכשבן אדם עושה את הבחירה, הוא צריך לקחת על עצמו גם האחריות על הבחירה הזאת. משום שכל בחירה נעשית בתוצאות. יש תוצאות. שניונת. אני אשם את ואם בן אדם בוחר לחיות באוריינטציה מסוימת, זכותו. וגם אחריותו, כן? הוא לא חייב לעשות את זה בפרהסיה. הוא לא חייב להכריח אותי לשבת בבית, משום שיש מצעד תומכי הרעיון הזה של האוריינטציה המסוימת הזאת. אני לא חייבת לסבול שבמדינה שלי, שיש לה הכוונה מסוימת, יש חוקים שמותירים דברים שהם תועבה. אני לא חייבת לסבול, במדינה מסוימת באירופה, ילד בן 8 יכול לבחור להיות ילד או ילדה. זה מתועב, זה מעוות, וזה נגד החיים. אני לא כל כך ליברלי כמוך, ואני חושב דברים מתועבים צריכים לדעת שזה מתועב ולהוקיר אותם. כמו למשל בגוף של בן אדם. יש איזשהו דבר מוגלה. צריכים להוציא את המוגלה הזאת. זה נכון. יחד עם זאת, מוגלה שהיא גורמת, נכון,
כשיש תופעה שפתאום מקבלת כזו תפוצה כזאת, תופעה שהיא לא מוסרית, היא נעשית בחובה עיוות, עיוות מובהק, עיוות, זכותם, מי שלא מסכים איתי, יכולים לא להסכים, זה זכותם בדיוק כמו שזכותי, לא להסכים איתם. לא צריך להתבלבל. יש בריאות האומה, יש בריאות האנושות, ויש כל מיני תופעות שפוגמים בבריאות הזאת. אנחנו רואים מה קורה באירופה. אנחנו רואים מה קורה באמריקה. אנחנו רואים ירידה מאוד חדה בילודה. ויש לזה יותר מסיבה אחת. אחת מהסיבות זה התופעה הזאת. אני רוצה להגיד לך, לצטט לפי הזיכרון, מה שכתב מוניטו, רב אשכנזי, בקשר לעצתו של בלק. הוא קרא לזה פיגוע מוסרי. וזה נכון. ואם להתייחס לתופעה הזאת כפיגוע, זה באמת פיגוע, אז היחס שלנו כלפי דבר הזה לא יהיה סלחני, כי זה מפר את כל החוקים, גם חוקים של התורה וגם חוקים של שבע מצוות. זאת אומרת שיש מחנה משותף בין זנות, בין הדחה לזנות, בין ההפצה של זנות עם כל מה שמשתמע מכך, שזה גובל, זה לא גובל, זה בעצם עבדת אלילים, לבין העיוות הזה שנקרא יחסים בין אותו המין, בין נציגים של אותו המין, הומוסקסואליות, לסביות, שזה נוגד את החיים, שזה סותר את עיקרון החיים. יש מחנה משותף, גם זה וגם זה תועבה בעיני השם. גם זה וגם זה אסור על פי התורה. מאמינים או לא מאמינים בתורה, אלה חוקי חיים. וממשיך רב מוניטו, הוא כותב בקשר לפרשה שלנו, שכללה לפי לשון הקודש, זה התמעטות של בן אדם. זאת אומרת, לבן אדם יש פוטנציאל גבוה. אבל יש לנו אנשים שלא רוצים שפוטנציאל הזה יתפתח ויתגלה. ואז זה נקרא כללה. אני כשקראתי על הנבואות של בלעם, הנה העם כלוי יקום, כלוי ישכון ויתגבר על כל האויבים שלו, אני חושב איפה אנחנו רואים את זה? והשאלה השנייה, מי הם האויבים שעושים לנו כללה כזאת? זאת אומרת, כדי שאנחנו לא נוכל... מטילים כללה עלינו. כן, שאנחנו לא נוכל להתפתח ולהיות כמו שאנחנו, כמו שלוי, כמו שאריה. לקום במלוא הקומה. כן, ואלה הם האויבים האמיתיים שלנו. למשל, אריה, תפסו גור אריה קטן, והוא התחנך שהוא גור, כמו חתול. שהוא חתול בית. חתול בית, כן. וככה הוא מתנהג כמו חתול בית. הם אומרים לו, אתה כבר גדול, אתה כבר אריה. הוא אומר, לא, אני חתול. אני חושבת שלדיסני יש משהו כזה. לא, יש הרבה סיפורים כאלה. לא, אני חתול. ומתי שהוא כבר פותח את הפה ורואים את השיניים, אז מיד צועקים עליו, אתה חתול, אתה חתול. ומי הם שעושים לנו את זה שמקללים אותנו? זה ההנהגה שלנו, וגם רוחנית וגם פוליטית, שהיא מקללת אותנו, שלא נותנת לנו להיות כמו שאנחנו אריות. יש לנו דוגמאות ומופת מהעבר, ומהעבר לא כל כך רחוק. הצבא שלנו והגיבורים של הצבא שלנו. וכן,
אסור להגיד לאריה שהוא חתול, שהוא פוסיקט. כן, והוא בסופו של דבר הוא יקום. כי הוא יקום, כן, הוא הטבע יגבור. כן, הטבע יגבור, וכל אלה שמקללים אותנו, לא נותנים לנו להיות כמו שאנחנו, הם ישלמו בראש ובראשונה. כן, ודאי, כי הם הכי קרובים לאריה. כן. עם כארי. כן. אוקיי, אנחנו דיברנו על הרבה דברים. כן, עברנו את ה... כן, טוב, אז נפסיק על זה. בסדר, אנחנו נפסיק כאן ונמשיך ביום שישי הבא, בעזרת השם. יהיה נושא אחר. או המשך של הנושא. או המשך של הנושא הזה, אני מקווה שלא תהיה לנו סיבה להמשיך אותו באותה הנימה. יש לנו עם נפלא. ואנשים נפלאים שאנחנו מכירים ולא מכירים, ויש לנו שירים נפלאים לעם שלנו. אוקיי, אז בואי נשמע את השיר העליז הרוסי הזה. Солнечных лучей струны, если добрый ты, то всегда легко. אם אתה טוב לב, אז תמיד קל לך. וכשזה הפוך, אז מאוד קשה. זה מה שהוא אומר. אז שנהיה כולנו טובי לב, שנלך אחרי הטוב שבנו. ויש טוב בכל אחד מאיתנו. שתהיה לנו שבת שלום ובשורות טובות בעזרת השם. שבת שלום מבורך.